כתב האישום הוגש זה עתה. כל מילה וכל פסיק בכתב האישום טעונים הוכחה. על כן הייתי מציע בשלב הזה להימנע מהסקת מסקנות, להימנע מקביעת עובדות, כי הדרך לסיום ההליך המשפטי עוד ארוכה מאוד. רק אחרי שנקבל את חומרי החקירה אוכל ללמוד את כתב האישום, נגיב לאחר מכן, ואני בטוח שאחרי שננהל כאן הגנה משפטית ארוכה, פני הדברים ייראו אחרת. דובר בנאשם שנמצא בטיפול פסיכולוגי וטיפול פסיכיאטרי, כבר מגיל צעיר מאוד, נוטל תרופות פסיכיאטריות, המצב הנפשי שלו לא יציב לאורך כל השנים. אני חושב שהדבר ברור ועולה גם מהחקירות כפי שאני מבין אותם, כי עד היום גם אני וגם משטרת ישראל ואף אחד לא יודע להצביע מה המניע של הסיפור הזה. יש כאן וקום שצריך למלא אותו, וקום בכתב האישום, ואין לי ספק שהוקום הזה ימולא רק אחרי שהוא יפגוש מומחים שיעידו ביחס למצבו הנפשי, וברור לי שהדבר בסופו של דבר נובע ממצב נפשי מורכב מאוד שקדם לאירוע והיה בזמן האירוע.